פודקאסט 60 פלוס, מירב אבישיד בשיחה חופשית עם מומחים מתחומים מגוונים, סיפורים מעוררי השראה ועצות מעשיות לחיים טובים. היי, שלום לכל המאזינים, אני מירב אבישיד, מנהלת קבוצת נשים 60 פלוס בפייסבוק, בעלת סטודיו אבישיד, סטודיו שלמעשה כבר 17 שנה אנחנו מפיקים ספרי אוטוביוגרפיה וספרי משפחה. היום בתוכנית של 60 פלוס אני מארחת את עורך דין חגית קרני. עורך דין חגית קרני למעשה התארחה אצלנו גם בעבר פה בפודקאסט, וגם בקבוצה היא נתנה לנו הרצאה מאוד מעניינת, היו הרבה תגובות. אני רק אציג אותך, עורך דין חגית קרני היא בעלת משרד עורכי דין חגית קרני. היא לשעבר עסקה בענייני, רשמת לענייני ירושה במשרד המשפטים. אבל בואי תציגי את עצמך. אני אשמח מאוד, ובמה המשרד שלך בעצם יתמקד? אז קודם כל תודה שהגעתי לפה בפעם השנייה, וגם השתתפתי בהרצאה שהייתה מאוד מעניינת, כי עסקנו גם בייפוי כוח מתמשך, וגם בצוואות והתנגדויות לצבא ותיקי עיזבון, ודברים ככה מאוד מעניינים, שיכול להיות שגם יעלו היום. אני חגית קרני, אני עורכת דין, מקימת ומייסדת משרד עורכי דין חגית קרני, שמתמחה בדיני משפחה, ירושה וכשירות משפטית. עיקר העיסוק שלי הוא כמובן בתביעות, בתיקי ירושה מורכבים, בהתנגדויות לצבא, בהגנה על צבאות שערכו אותם הרבה לפני, לא צבאות שאני ערכתי אותם, אלא צבאות אחרות שאני אמורה להגן עליהם, או כמובן כשאני מייצגת אנשים שמתנגדים לצבא שנערכה, ואלה הליכים כבר בבית משפט. יתרה מכך אני עוסקת בכל הנושא של כשירות משפטית, שם אני עוסקת בנושא אפוטרופסות, בייפוי כוח מתמשך, בעריכת ייפוי כוח מתמשכים, בהגנה על ייפוי כוח מתמשכים, וכן בתביעות גירושין, ייצוג בבתי המשפט בתיקי גירושין, וכמובן גם גישור גירושין, שנדבר על זה בהמשך. אז אלה תחומי העיסוק שלי, שאגב אלו תחומים בעיניי מעניינים ביותר. אכן הייתי רשמת בתפקידי האחרון לאחר 13 שנים לדעתי במשרד המשפטים. הייתי בשנתיים האחרונות רשמת לענייני ירושה ארצית במשרד המשפטים. בעבר עסקתי בכל נושא בדיקת הצוואות, תיקי ירושה, תיקי קטינים, תיקי אפוטרופסות, ומשם הידע הרב. התחום ההתמחות שלי הוא ממש בנישה הזאת, סוגיות מאוד מיוחדות, ואני נהנית מכל רגע. לגמרי. אז באמת היום התוכנית שלנו יותר תתמקד בנושא של צוואות. אז בואי תספרי לנו למעשה למה צריך צוואה, למי זה מיועד בעצם? תראו, צריך צוואה. בעיניים שלי תמיד צריך צוואה. למה? אני אסביר. אבל לא רק שצריך צוואה. צריך צוואה שהיא תקנית, צוואה נכונה, ובראש וראשונה צריך ללכת למישהו שמתמחה בכל הסוגיות של הירושה, שיודע את כל הסוגיות של הירושה, את חוק הירושה על בוריו בפסיקות של ירושה. מאחר ותחשבו צוואה, אם אתם הולכים נגיד למכור את הדירה שלכם, אתם הולכים לעורך דין שמתמחה במקרקעין. למה? כי אתם מוכרים את הדירה, אתם קונים דירה חדשה, אתם צריכים מישהו שמתמחה בזה. בירושות אתה בעצם מכליל את כל החיים שלך בפנים. זה הדירות שלך, זה הכספים שלך, זה רכוש נוסף שלך, זה רכוש מטלטלין שלך. הכל נכנס בתוך המסמך הזה. והמסמך הזה הוא בעצם מסמך שמעביר את הרכוש שיש לך היום למי שאתה רוצה לקבל אותו. ולכן, למה לכתוב צוואה? אני אתחיל לומר, לכתוב צוואה זה מאותה סיבה שאתם לא יודעים, יש כאלה שחושבים ככה, אם אני לא צריך לכתוב צוואה, אני נשוי, יש לי 2 ילדים, מה אני צריך לכתוב צוואה? אני שומעת את זה מהחברים שלי. ואני באה ואני אומרת להם, אתם יודעים שאם אתם לא כותבים צוואה, חוק הירושה כבר כתב לכם צוואה? אז כמובן שאומרים לי על מה את מדברת, ואני מסבירה. אתה ואשתך, בני 50, עבדתם המון שנים על הבית הזה, נכון שקניתם אותו עכשיו? הייתה לכם משכנתה, כיסיתם את המשכנתה, השקעתם הרבה כסף. ביום שאתה הולך לבית עולמך, אתה נפטר, אשתך יורשת אותך, זה מה שאתה חושב. הוא אומר לי, כן, אשתי יורשת אותי. ואני אומרת, לא, אשתך יורשת רק חצי מהרכוש שלך. והילדים שלך יורשים את החצי השני, ידעת? אז פה הוא כבר לוקח צעד אחורה, ואומר לי, רגע, מה זאת אומרת? מה, הילדים שלי לוקחים חצי משלי? מה פתאום? אני זוכר שאנחנו ויתרנו לאבא שלי. אז אני אומרת, בדיוק. הם צריכים לוותר לך, אבל ביום פטירתך מחצית מהרכוש שלך
נופל לידיים של הילדים. אז יכול להיות שאתה רוצה לתת לילדים את הרכוש שלך, אבל רגע, מה עם אשתך? היא תצטרך למכור את הבית כדי לתת לילדים? למה לא סדר הדברים הנכון יותר? קודם תיתן לאשתך, ואחרי שאשתך תסיים את חייה לאחר אריכות ימים, אז זה יעבור לילדים שלך. ואז כבר אותו אדם מסתכל ואומר לי, אז איך עושים את זה? אז אני מסבירה לו, רק אפשר לעשות את זה בצורה של צוואה. אז זה דבר ראשון, דוגמה ראשונה שנתתי. הדוגמה הזאת אומרת, אם אתה לא רשמת צוואה, באותו רגע שאתה הלכת לעולמך, ואני מצטערת לומר את זה ככה, מחצית מהרכוש שלך עובר לילדים שלך. זה בעצם על פי החוק. זה על פי החוק. אם הילדים שלך מדהימים, ואתה יודע שהם יוותרו אוטומטית לאשתך, מצוין. אבל אם לא, ובכלל, תעשה את זה בסדר הנכון. אני אתן דוגמה נוספת. את יודעת, מירב, ויש הרבה שלא יודעים, ולכן אני שואלת אותך, שאם אדם, למשל, נפטר כשהוא אלמן, אני אתן לך תיק שאני טיפלתי בו. היה אדם, זוג, הם היו בני 70. האישה נפטרה בגיל 71. בגיל 70 הם רצו לעשות צבא, והם בסוף לא עשו. למה הם צריכים? הילדים אמרו, למה אתם צריכים? אל תיגעו בזה, את מכירה את זה, אנשים חושבים. הרי זה סגולה לאריכות ימים, יש כאלה שאומרים. אבל יש כאלה שמתכננים את החיים שלהם, ואומרים, אני רוצה שזה ילך אך ורק לבן הזוג שלי, לבעל שלי, ואחר כך לילדים שלי. ויש כאלה שאומרים, לא, אני אשאיר את זה, מה יכול לקרות? זה יעבור למי שאני רוצה. איך זה יעבור? אז אותו זוג, היו בני 70, החליטו לעשות צבא, ובסוף הם לא עשו צבא. לא יודעת מה, זה לא הבשיל לכדי צבא. עזבו. בגיל 71 האישה נפטרה. אז באמת הילדים היו מקסימים, מחצית שייך להם, מחצית לאבא, והם הסתלקו לטובתו, הם ויתרו. בהגה המקצועית שלנו זה הסתלקו על פי חוק הירושה, הם ויתרו לאבא. כל הרכוש נכנס לאבא. עד פה הכל נשמע טוב, נכון? האבא קיבל את הכל, הכל בסדר. בת זוג שלו. לא הייתה לו בת זוג, אגב. לא הייתה לו בת זוג. אבל הייתה לו מישהי שהייתה קרובת משפחה, ולימים היא באה באמת לנחם אותו מאוד, והיא חברה אליו, והתחברה איתו, אבל הם לא היו בני זוג. אבל היא הלכה איתו לתיאטרון, והיא הלכה איתו לסרטים, והיא הלכה איתו לקניות, והיא גם הגיעה כל שישי אחר הצהריים, והשתתפה בארוחות משפחתיות, כי גם היא אלמנה. והוא אלמן, ולפעמים הארוחות המשפחתיות היו גם עם הילדים. אבל הוא לא תכנן להשאיר לה שום דבר, והוא גם לא כתב צבא, כי אשתו לא כתבה צבא, אז למה הוא צריך לכתוב צבא? והוא הלך לעולמו בערך, אינני זוכרת בדיוק, אבל לאחר כמה שנים. לא הרבה שנים. הוא הלך לבית עולמו, היה צער מאוד גדול, והילדים הגישו בקשה לצו ירושה. אגב, זו משפחה שאני מכירה, ולכן אני מדברת גם על זה. הם הגישו בקשה לצו ירושה, ובאותה בקשה הם רשמו רק את עצמם. ולפתע הם קיבלו התנגדות. ממי? מאותה חברה, מאותה ידידה של המשפחה. והיא כתבה בהתנגדות לצו הירושה שם שהיא יורשת מחצית, כי היא ידועה בציבור שלו. נשמע מבהיל מאוד. ועכשיו לכי תוכיחי, תראי, אם היא ידועה בציבור, הכל טוב, מגיע לה. על פי סעיף 55 לחוק הירושה, מחצית יכול לקבל על מי שיוכיח שהוא ידוע בציבור. הוא גם צריך להיות לא נשוי באותו זמן, אבל לזה לא ניכנס. פה הילדים חד משמעית טענו, חד משמעית היא לא הייתה ידועה בציבור, אבל בסוף היא לא קיבלה כלום. אבל עצם זה שהיא משכה אותם לבית המשפט, ועצם זה שההליכים נמשכו כשנה, כבר העיב עליהם, כבר עלה להם הרבה כסף, שכר טרחה של עורך דין שיצטרך להגן עליהם ולהגיד שהצוואה, שהיא לא ידועה בציבור ולא הוכיח את כל זה. וכל זה יכל להיחסך אילו אותו אדם היה רושם צוואה. אז הכל היה נורא ברור. אני פתאום גם עולה לי סיטואציה נוספת, שנגיד באמת נפטר לאחר הצוואה, והילדים חושבים שזה מגיע להם באופן טבעי, אבל מה קורה אם אחד הילדים נשוי? אם האישה בעצם אומרת לבעלה, לא, אני רוצה את חלקי עכשיו, ואז הבן זוג שלה כנראה, האבא, הוא צריך להתמודד גם מול זה. כן, בהחלט סיפורים... יש הרבה מקרים, ואני אומרת כזה דבר, אתם רוצים שאחריכם לא יהיו סכסוכים? אתם רוצים שאחריכם יהיו יחסים טובים בתוך המשפחה כפי שהיו עד עכשיו? תרשמו צוואה, הכל יהיה ברור, תיתנו למי שאתם רוצים. אני בעד צוואות שוויוניות, אני תמיד אומרת, אבל תעשו את הדברים מסודר, ואז לאף אחד לא תהיה בעיה, ואף אחד לא יצטרך לחתום לך ולוותר לך וכו'. הדברים
יהיו ברורים. תשלטו ברכוש שלכם. אגב, אלה סיפורים בתוך המשפחה. יש גם סיפורים מחוץ למשפחה. זה יכול להיות אדם בכלל שלא שייך, שפתאום אומר, מביא איזושהי צוואה. גם זה יכול לקרות. לכן אני אומרת, תערכו אותה בצורה תקינה, ואצל מישהו שיודע לערוך אותה בצורה תקינה. ואולי אז תוכלו לישון בשקט כמובן. אני אתן דוגמה נוספת, למשל, את יודעת, אני עוסקת גם בתיקי גירושין, ואני בטוחה שאת שמעת גם על אנשים שמתגרשים בגיל צעיר, 35, 45, יש גם בגיל יותר מבוגר, ויש להם ילדים קטינים, ונלחמים על כל שקל, שקל זה ביטוי, כן? נלחמים על כל שקל. הם רוצים שכל הכסף הזה יהיה אצלם ולילדים שלהם, והאישה שלא תשתמש בכסף, ושיהיה מאוד ברור, וגם הם רוצים להוריד מהכספים, וכשיהיו אצלו אז הוא ייתן יותר לילדים, וכל נכון, אנחנו מכירים את הדו-שיח הזה בעת הגירושין. והם שוכחים לעשות צבא, אותם אנשים, כאילו למה הם צריכים צבא, הם רק בני 40. אבל קרו מקרים, ובאותם מקרים, אדם שהיה בהליכי גירושין לפתע נפטר. וכשהוא נפטר, הסטטוס שלו עדיין היה נשוי. כי הוא לא הספיק, הוא רק רצה ללכת, הוא הלך לעורך דין, הוא ניסו לעשות איזשהו הסכם, לא צלח יישוב סכסוך, הוא רק התחיל התחלה, אבל הוא לא גרוש. מי מקבל את כל הכסף שלו? מה החלוקה? מחצית האישה שהוא רב איתה, שהוא בכלל לא חשב לתת לה, ומחצית הילדים. ולכן, אילו היה עורך צוואה וכותב הכל הילדים, ייתכן וזה היה מגיע לידיים שהוא בעצם רצה. אז יכול להיות שכן ויכול להיות שלא. אני אומרת שזה לא משנה מה הסיטואציה. זה משנה לשלוט בסיטואציה, זה משנה לדעת, לכתוב את אותם דברים על מנת שזה יגיע למי שאתה רוצה. כי אלה דברים חשובים. היום אתה אוגר כל שקל לשקל, היום אתה חוסך את הכספים, היום אתה מכניס לבנק את הכספים ואתה בודק לאן זה ייכנס ומה ייתן לך תשואה טובה יותר. ומה? תשאיר את זה ככה? אז תתכנן גם תוכנית למי הכספים הללו עוברים. א', כי זה יהיה בהתאם לרצון שלך, ב', תעביר את זה למי שאתה רוצה. ורובנו רוצים שזה יעבור בתוך המשפחה לידיים הנכונות. ומי שלא, ירשום את זה למי שהוא רוצה, אבל לפחות שירשום. אני יכולה לרשום צוואה למעשה בכתב יד יחד עם הבן זוג שלי, או אפילו לבד, או אפילו להביא עדים. אני צריכה באמת עורך דין בשביל זה? כלומר, יש כמה סוגי צוואות, איך זה עובד? תראי, ישנם מספר סוגי צוואות שהחוק הכיר בהם. אז יש גם צוואה בכתב יד שהאדם יכול לכתוב אותה. אבל אני חושבת שלא כדאי לעשות את זה. את יודעת למה? נראה לי שאני בטח לא ידע בדיוק את כל את יודעת את חוק הירושה? את מכירה את הפסיקה? את יכולה לכתוב צוואה, אולי מילה אחת לא תהיה נכונה? אם את צריכה עכשיו משהו מסוים אני לא יודעת מה, את לא תלכי לאיש מקצוע? את תעשי את זה לבד? אולי את תגיעי אחרי שתלמדי את כל זה ותעברי על הכל ותוכלי להגיע לתוצאה הרצויה, אבל למה לא ללכת לאיש מקצוע כדי שהצוואה הזאת אחר כך תקוים? אנחנו לא רוצים להיות במצב שהשקטנו את המצפון שלנו, כתבנו צוואה בכתב יד והיא בכלל לא טובה. כלומר, להוריד צוואה מהאינטרנט זה לא. להוריד צוואה מהאינטרנט זה לא. לגמרי. לגמרי. אני גם חייבת להגיד שכל צוואה אצלי שונה האחת מן השנייה. העתקת סטנסילים זה לא אצלי מה שנקרא. זה מקור לכל הטעויות. לא פעם ראיתי צוואות עם שגיאות. אני רואה גם היום כשמגיעים אליי לבוא ולעשות צוואה חדשה. אני רואה צוואות שהן לא מתאימות לאותו אדם. אני עורכת כל צוואה מההתחלה. כשאני מכירה את המשפחה, כשאני יודעת מה הם רוצים שם, אני מתרגמת לשפה משפטית את הרצונות של אותם אנשים. עכשיו, אז יש צוואה בכתב יד, יש צוואה בעדים, שזה באמת אפשר לעשות את זה בשני עדים, אבל גם עדיף לעשות את זה אצל עורך דין. יש צוואה שהיא צוואת שכיב מרע כמובן, יש צוואה בפני רשות, ואני רוצה גם לדבר על סוג של צוואה הדדית, ככה לתת לך איזשהו מידע על צוואה הדדית. זה עולה כמעט בכל הרצאה שלי. ואני תמיד אומרת, צוואה הדדית זה להרצאה אחרת. אבל פה אני אתן נקודה. צוואה הדדית זה סוג של צוואה שרק בני זוג יכולים לעשות אותה. והם יכולים לעשות אותה כשהם מסתמכים אחד על השני. זו צוואה ייחודית. אתה מסתמך על מה שהאחר כותב. זה לא רק שאתה עושה את זה, אני נותן לך, אתה נותן לי, ואחר כך לילדים. תמיד אומרים לי, צוואה הדדית זה אני נותן לבעלי, בעלי נותן לי, ואחר כך לילדים. גם לא חייב שאחר כך זה דווקא יהיה לילדים, זה גם יכול להיות לצד ג' אחר. אבל מה שחשוב בו, שבני הזוג מסתמכים אחד על העקרונות של השני. כלומר, הם יעצמו את עיניהם וידעו שבן הזוג השני
כתב את אותה צוואה בעצם, זה על אותם עקרונות. ויש דרכים לביטול צוואה, זאת אומרת, את יכולה לכתוב היום צוואה עם בן הזוג שלך, ומחר, אם תרצי לבטל אותה, יש חוקים לביטול, יש תנאים לביטול, את לא יכולה סתם ככה לבטל אותה. אם בחיים את רוצה לבטל אותה, את צריכה לשלוח לו מכתב, למסור לו את זה בהודעה, הוא צריך לראות, לקבל את זה, כי שתי הצוואות מתבטלות אוטומטית. אם את לאחר פטירתו רוצה לבטל צוואה ולכתוב חדשה, את לא יכולה, כי הוא בעצם עצם את עיניו בידיעה שהצוואה שלו תקוים. ואם את מבטלת את שלך, את מבטלת את הצוואות, אז יש תנאי לכך, תצטרכי להחזיר את מה שקיבלת וכו' וכו'. כלומר, צריך להבין לדעת היטב את כל הנושא של צוואות הדדיות על מנת לכתוב אותם. בטח לא לבד. ובטח לא במסמך אחד שאתה כותב בבית עם אשתך, כי זה לא יכול להיות בכתב יד. כתב יד זה רק לגבי אדם עצמו, יש לזה תורה שלמה. אז כמובן, ללכת לעורך דין שמתמחה בתחום ולערוך את הצוואה הזו. מה לגבי, שמעתי לאחרונה שעושים הרבה פעמים צוואות דרך הוידאו, איך זה עובד? תראי, צוואה דרך וידאו, המחוקק עוד לא הכיר בה. יש כאלה שחושבים שצוואה דרך וידאו היא מספיקה. ואז הם מקליטים, והם חושבים שזה מספיק. לא, המחוקק עדיין לא הכיר בצוואה דרך וידאו. צוואה דרך באמצעות וידאו היא דבר נוסף על הצוואות שקיימות בחוק הירושה. כלומר, אם אתה יושב אצל עורך דין, ואתה עורך צוואה כדין, בהתאם לחוק ולתקנות, עם שני עדים וכולי, או אצל נוטריון, עורך הדין יכול לצלם את המעמד. זה רק משהו נוסף. אבל זה נוסף, כן. שאם מישהו יתנגד, הוא יוכל לראות בצוואה. האם אני תומכת בזה? זו כבר דעה אישית שלי. האם אני עורכת צוואות עם וידאו? זו דעה אישית שלי. לגבי מתנגדים, מה בעצם אנחנו יכולים לדעת, איזה סוג התנגדויות יכולות להיות אחרי צבא, ואיך אפשר למנוע את זה? כפי שאמרתי, מהתפקידים הקודמים שלי, כשעבדתי בתוך משרד המשפטים, באפוטרופוס הכללי וברשם לענייני ירושה, שזה בעצם הגוף שמטפל בכל הצוואות שמגיעות אליו, ושנים רבות ייצגתי בבית המשפט בהמון תיקים, מאות אלפי, אני יכולה להגיד, לאורך כל השנים. נתקלתי בהמון תיקים, ובעיקר בתיקי התנגדות לצוואות, וההתמחות שלי היא ספציפית לתוך זה, וגם המשרד שלי היום עוסק בתיקי התנגדות. למה אני מתכוונת? אם מגיעים אליי אנשים שיש להם, שהם קופחו בצוואה, הם נושלו מהצוואה, הודרו מהצוואה, או קיבלו חלק קטן לעומת האחים האחרים שלהם, או לעומת אנשים אחרים, הם יכולים להגיש התנגדות לאותה צוואה, ואני יכולה לייצג אותם. את אותם אנשים שרוצים להתנגד לצבא, אבל מה הם צריכים לדעת? הם חייבים לדעת שהתנגדות לצבא יכולה להיות תוך 14 יום על פי חוק. אפשר יותר רק אם אני מגישה בקשה לרשם לענייני ירושה להארכת מועד. אבל בעיקרון יש להם חלון זמן של 14 ימים, שבהם הם חייבים לרוץ אליי, להבהיר לי במה דברים אמורים. אני בודקת האם יש להם עילה להגיש התנגדות כזאת. אני לא ממליצה ישירות להגיש התנגדות, כי לא בכל צוואה צריך להגיש התנגדות, רק אם אני רואה שיש פה באמת עילה. שהעילות יכולות להיות שהאדם שרשם את הצוואה המצווה לא היה בכושרו הקוגניטיבי. בשכלו, הוא לא היה בשכלו, הוא לא הבין את המשמעות של מה זה להעביר את הכספים, את הרכוש, הוא לא הבין את התוצאות. אז זה אני יכולה לעשות את זה, אם אני חושבת, ויש לי ראשית ראיה לכך שהוא באמת לא היה בקשירותו הקוגניטיבית, אז אני יכולה באמת להגיש. או אם אני חושבת, על פי ראיות שמביאים בפניי, שאותו אדם היה תחת השפעה בלתי הוגנת, מישהו השפיע עליו. הייתה תלות מסוימת במי שזכה בצבא. אותו אדם שזכה בצבא בודד אותו משאר האנשים. ויש עוד כמה וכמה עילות שיכולות להיות. זו מלאכת, גם אני אומרת, מלאכת מחשבת לדעת, להבין את הפסיקה ולא רק את החוק. לדעת פסקי דין, להכיר בדיוק מתי בתי המשפט מקבלים, מתי הם לא מקבלים. יש פסקי דין לכאן ולכאן. צריך להיות מומחה לתחום, לראות את הדברים, לראות את התמונה המלאה, ולדעת לייעץ. האם יש לנו מקום להתחיל בכלל ולהגיש התנגדות? יש מקרים שאני אומרת לא, ויש מקרים שאני אומרת אפשר להתחיל ולראות, ובואו נראה. אני מראה את הסיכויים והסיכונים. אבל התנגדות לצבא, אלו תיקים מאוד מאוד מעניינים, אנחנו בוחנים באמת, אנחנו הולכים אחורה לזמן שאותו אדם כתב את הצבא, כשאין לנו את השחקן הראשי, כי השחקן הראשי, המצווה, בעצם נפטר. הוא לא כאן כדי להגיד לנו מה הוא באמת רצה, אבל אפשר להתחקות אחר רצונו, ואפשר לראות האם זה באמת היה הרצון שלו. את יודעת, החיים הם מאוד דינמיים, ונניח כתבתי צוואה לפני
10 שנים, אבל נהיה לי יותר רכוש, השתנה לי בן זוג. אני יכולה להגיע אלייך שוב כדי לעדכן את הצבא? א', כן. המון אנשים מגיעים אליי כדי לבדוק את הצבא שלהם. האם הידיים תקינה? בדיוק באותן שאלות שאת שואלת. אולי גם בעבר הורדתי רק מהאינטרנט וזה היה לא רציני. אולי, גם יכול כן. להיות. אז המון אנשים מגיעים אליי, כי היום יש מודעות הרבה יותר גדולה. הרבה יותר גדולה לכתוב צוואות. אנחנו יודעים שאנחנו בעצם לא יודעים מה צופן לנו עתיד. ואני מאחלת לכולנו עתיד טוב יותר, וימים טובים יותר כמובן. אבל אנחנו לא יכולים לשלוט בסיטואציה ולדעת מה יקרה מחר. ואני יכולה להגיד שלקחתי את זה גם מהמקום האישי שלי. שאדם מאוד קרוב לי נפטר בגיל מאוד צעיר. היה לו דרך אגב משרד, עסק, משרד רואי חשבון, וראיתי בדיוק מה קרה כשהוא לא הגיש, כשהוא לא כתב צוואה. אבל היום יש באמת מודעות יותר גדולה, וגם אנשים שעשו צבא באים אליי בכדי שאבדוק להם את הצבא, מהיכולת שלי לבדוק בצורה בלתי רגילה את הצבאות האלה, בצורה די מהירה וגם בצורה ככה רצינית. ולא פעם אני אומרת, הצבא מצוינת, למה צריך להחליף? אם יש שם סעיף, אני לא אתחיל להיכנס לתוך זה, אבל יש סעיפים שהם בעצם סעיפי סל שאומרים, כל הרכוש שלי לרבות הסעיף הזה והזה והזה, הרכוש הזה והזה, אז אולי הכל בסדר. אבל אם באמת הורשתי לבן הזוג שלי, שהוא כבר מזמן לא בן הזוג שלי, אז בואו נחליף צוואה. ואם באמת התחלף חשבון הבנק ולא כתבתי סעיף שמקיף את כל הרכוש שלי, צריך לראות מה הצוואה אומרת והאם עולה הצורך לשנות אותה. אז לבדוק מדי פעם מאוד מומלץ. יצא לך בעצם להופיע בבתי משפט, בכל הנושא של התנגדויות לצוואות וכל הדברים האלה? כן, אני במשך כל שנותיי באפוטרופוס הכללי הייתי בכוח היועמ"ש, ואני הגעתי לדיונים, המון דיונים. אני יכולה להגיד שבית המשפט הייתי בו מחצית מהזמן שלי, לפעמים כל יום אפילו, וכמה שעות ביום, ולפעמים כמה פעמים בשבוע. המקום הזה נתן לי קילומטראז' בוא נאמר של ניסיון של הופעות בבית המשפט, והיכולת שלי להופיע בבית משפט היא יכולת מצוינת. אני אוהבת להופיע בבית המשפט, וכשבאמת מגיע אליי תיק כזה שאפשר להופיע בבית משפט, אני אוהבת אם אני רואה שיש לי באמת סיכוי להצליח בו. אני גם אומרת ללקוח את הכל, אם יש סיכוי או אם אין סיכוי, וכשאני לוקחת תיק אני יודעת אותו על בוריו. אני יודעת כל נקודה, כל משפט, כל פסיק בכל עמוד, גם אם זה 1,000 עמודים, גם אם זה 300 עמודים, וגם אם זה 500 עמודים. זה יכולת שפיתחתי במסות של תיקים שעבדתי עליהם. ולכן שאלת אותי לעניין הופעות בבית משפט, כן, בוודאי, וזה מה שאנחנו עושים בהתנגדויות לצבא. אנחנו מגישים התנגדות לרשם לענייני ירושה. אם אנחנו חושבים שזה נכון להגיש, אנחנו מתחילים לעבוד כמובן על התיק, אנחנו מגיעים לדיון מקדמי. אם יש צורך בעוד דיון מקדמי, בית המשפט קובע עוד דיון מקדמי, ואם אנחנו עוברים את הדיונים המקדמיים הללו, אנחנו מגיעים גם לדיוני הוכחות. בדיוני ההוכחות אנחנו מנהלים חקירות כמובן, ובסוף סיכומים ומגיעים לפסק הדין. ההליך הוא הליך מאוד מעניין, אבל הוא הליך ארוך. ולא פעם באמצע דיונים כאלה אפשר להגיע גם להסכמות, וגם הסכמות הן תמיד מבורכות. כי שאלת אותי קודם מה אני עוד עושה, אז כמובן גישורים. כן. גישור בכל הנושא של סכסוכי יורשים. אז אני גם מייצגת בבתי משפט בנושא של סכסוכי ירושה, אבל אני גם עושה גישור בין יורשים שיכולים להגיע אליי לגבי סכסוכי ירושה, עד למציאת הפתרון ולמציאת וכתיבת ועריכת הסכם בין יורשים. שזה דבר נפלא, הסכם בין יורשים. אנחנו לוקחים את כל הנתונים, וההסכם הזה אמור לשקף את הרצונות של כולם. אני עושה הסכם שכולם יכולים לחיות איתו טוב, כך שאפשר להגיש אותו אחר כך לאישור בית המשפט. לא חייבים, אבל אפשר. אז אפרופו באמת כל הנושא הזה של צוואות ובן זוג שמתחלף, מה לגבי הסכמי ממון? אז את רוצה בטח לשאול אותי, תגידי, אם עשיתי צוואה זה מספיק? כן, אני לא צריך הסכם ממון, את מכירה את השאלה הזאת? או אני חי עם בן זוג שלי, יש לי הסכם ממון. אני לא צריך צוואה, כתבתי שם שהכל שלי, ומה ששלי שלי, ומה ששלו שלו, וגם אחרי מותי, מה ששלי שלי, ומה ששלו שלו. הם כתבו את זה גם בהסכם הממון. אז זה יופי לכתוב, אבל זה לא מספיק. ולכן, אני תמיד אומרת את זה גם בהרצאות, וגם אנשים שמגיעים אליי, והם רוצים רק הסכם ממון, אני אומרת להם, תראו, תעשו הסכם ממון, זה מצוין, אתה חייב גם צוואה.
כי מה ששלי זה מצוין, העת הזאת היא שלי ואת לא תגעי בה, והעת הזו היא שלך ואני לא אגע בה. זה מצוין כל עוד אנחנו בחיים, זה בעצם אומר לנו מה שלי ומה שלך. זה מצוין גם מבחינת הגדרת הרכוש שלנו. גם אחרי שאנחנו מתים אני יודעת מה הגדרת הרכוש. אם זו הדירה שלי והיא רק שלי זה יופי, אבל למי אני רוצה להוריש אותה? זה אני אכתוב בצוואה. אם אני רוצה להוריש אותה לך, את תקבלי אותה. אבל אם לא כתבתי צוואה, בן הזוג שלי, גם שעשיתי איתו הסכם ממון, יכול לתבוע מכוח היותו ידוע בציבור, בהתאם לסעיף 55 לחוק הירושה. לכן, תעשו הסכם ממון, מצוין, תגדירו את הרכוש שלכם. לצד זה, תעשו גם צוואה, לאחר הפטירה, למי אתם מורישים את הרכוש ששייך לכם. הורשה זה רק בצוואה, זכרו זאת. לא בשום מסמך אחר. ולכן חייבים צוואה. כן, אני חייבת לציין שלפעמים באמת החוק, הדיפולט, זה כמו שאת אומרת, בא לילדים חצי, ולפעמים אני דווקא לא רוצה לילדים, לפעמים גם לבן הזוג. זה, את יודעת, כל אחד הוא משהו אחר. זה נכון. בהחלט אי אפשר לדעת ולחשוב שזה אצל כולם אותו דבר, וכל אחד רוצה אותו דבר. אתן לך עוד דוגמה מעניינת. את יודעת שיש בני זוג, ואין להם ילדים. אין להם ילדים, והם עבדו 30 שנה, התחתנו בגיל 30, ובגיל 60 נפטר הבעל. הם לא רשמו צוות, כי למה צריך? אנחנו שנינו לבד. אני נותן, לא נותן לי, אבל הם לא רשמו צוות, כי הם לא מכירים את חוק הירושה. אני הכרתי את חוק הירושה לפני שהייתי עורכת דין, מומחית לדיני ירושה, אני לא בטוחה. והם לא כתבו צוואות, והגבר נפטר. למי הלך הרכוש, את חושבת? בוא נשאל אותך, שני בני זוג, בני 60, אין להם ילדים. אם היה להם הורים, אולי להורים? אם היה להם הורים, יפה. אולי להורים, גם ההורים מקבלים, נכון. אבל לי, אין להם הורים. אז אולי לאחים שלו או שלה? אז בדיוק. ברגע שיש לנו זוג שאין לו ילדים, זה מתחלק בין האישה לבין ההורים. אבל אם גם אין הורים, מגיעים האחים שבכל זאת שהם בכלל לא היו איתם בקשר. תבינו, אדם נפטר, היה רק עם אשתו כל החיים, גרו בצפון, בכלל בדרום גרו שני אחים שלו שבכלל לא היה לו קשר איתם, וביום שהוא נפטר, באו האחים וביקשו שליש מן העיזבון. כי היא מקבלת האישה 2/3 והם מקבלים שליש. היא גם מקבלת את הדירה, היא גרה 3 שנים, אבל לא ניכנס לזה. את יתרת העיזבון, שליש הם יכולים לדרוש ו2/3. אז למה? האמת שזה באמת כואב הלב. כי אם אני רוצה לשמור... למה בצורה כזאת תכתבו צוואה? למה אחר כך להתחיל להתנגד לכל הדברים האלה? בואו נתכנן את החיים שלנו. כמו שהיום אני מתכננת את החיים, ואני עושה לי את הביטוח הרפואי הזה כדי שהוא ישמור עליי, תתכננו צוואה שתשמור על הרכוש שלכם. שהרכוש שעבדתם עליהם, שיכול להיות שהוא מונה אפילו 2 דירות ו3 דירות וגם דירה אחת. תראו כמה כסף זה. לעומת שכר טרחה, לעריכת צוואה. זאת אומרת, כמה כסף זה? בואו נעזוב את שכר טרחה. כמה כסף זה לעומת אחר כך שזה ילך למישהו שאתם לא הייתם רוצים שזה ילך? ואותו אדם שנפטר, שהאחים שלו קיבלו, הם בעצם לקחו מאשתו שהוא כל כך אהב אותה ועבד ביחד איתה, והם הכל חסכו ביחד, הם לקחו ממנה את החלק שלהם. כן, לגמרי. כמו אם אני רוצה נגיד לדאוג לבן זוג שלי שהוא יחיה לפחות עד סוף ימיו, שיהיה לו איפה לגור, זה יכול להילקח ממנו, אותו דבר גם הפוך. נכון. אם יש לך בן זוג וזו דירה שלך ואת רוצה לתת לו זכות מגורים, את יכולה לעשות את זה באמצעות הוראה בתוך הצבא, שאת אומרת, הדירה הזאת כי זה לא בא טבעי לפי החוק. תראי, אם הוא בן זוג, הוא יכול לבקש, אם לא כתב בצבא, לבקש חצי מהדירה, אבל אם רצית לייחד את הדירה הזאת למישהו מסוים, לא לבן הזוג. לפחות עד סוף ימיו. אבל רצית להעביר את הדירה הזאת לילדים שלך, אבל לתת לו זכות מגורים, את תעבירי אותה, תרשמי שזה עובר לילדים, אבל את תתני זכות מגורים לאותו אדם עד אחרית ימיו. וזה יירשם, אפשר גם לרשום כהערה בטאבו. אז על הערה על מגורים. אז יש אין ספור אפשרויות, ואלה המסמכים היפים, מאוד מעניינים, מאוד מעניינים, כל מקרה לגופו. האמת היא שזה באמת נושא מאוד מרתק, והאמת מאוד מאוד חשוב, כשמדובר במקרה, כשיש כסף, רכוש וכל מה שקשור לזה. טוב, אז זמננו תם. תודה רבה.
תודה לך, מירב. היה מאוד מעניין. גם לי. מאוד. ואם באמת רוצים לשאול אותך איזה משהו, להתייעץ, איך נוכל להשיג אותך? איך אפשר להגיע אלייך? אז כמובן, ככל ורוצים להתייעץ איתי, אני ממליצה ראשית להיכנס לאתר שלי, להיכנס לתוך הפייסבוק שלי. אני נקראת חגית קרני, משרד עורכי דין בעברית. יש שם טיפים מיוחדים, יש שם עניינים מעניינים, ויש שם את כל הנתונים שלי שאפשר להתקשר אליי, גם באמצעות הפלאפון 0523-788-800, ובכלל, תוכלו להיכנס, ללחוץ על עוקב, ותוכלו לעקוב אחריי. תודה רבה, חגית. תודה לך, מירב. תודה למאזינים שהקשבתם לנו, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה. תודה, תודה. ביי.